היום אמר והנמאר תשעה באב, שכל הדברים הקשים והמרים שהעם ישראל עבר בו, זה היום שהוא היה היום המרכזי של הדברים הקשים, חורבן בית המקדש, בית ראשון, בית שני. היום הזה אנחנו עומדים להיכנס בו בשעות ובזמן הקרוב, ואנחנו רוצים שכולנו ניכנס במחשבה שהיה ברגעים הקשים לפני שנחרב בית המקדש, שבדעה ובמחשבה הזאת כולנו ניכנס ונחשוב בזמן ובשעות האלה. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא ראה את החטאים, את האבונות, את הדברים הקשים שעם ישראל חטאו ועשו, והיה קטרוג גדול גדול על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא לא רצה רק לשבור את העצים ואת האבנים, את בית המקדש, אלא הקדוש ברוך הוא היה לו החלטה חס ושלום להכחיד את עם ישראל הכחדה גמורה, שלא יישאר שריד ופליט בעם ישראל. ועלו אבות העולם ובכו והתפללו, והקדוש ברוך הוא לא שמע לאף אחד. אברהם אבינו עלה, יצחק אבינו עלה, יעקב אבינו עלה. אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, תזכור ריבונו של עולם שאני הייתי היחיד בעולם, והקרבתי את הבן שלי, והייתי עם האמונה התמימה בך, מה שאף אחד לא היה, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ראית איך הם עבדו עבודה זרה, ראית איך הם בגדו בי, ראית איך הם התנהגו כלפיי, דחה הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו. עמד יצחק אבינו, בכה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, הייתי בן 37, אמרת לאבא שלי להקריב אותי, יכלתי להתנגד, לא התנגדתי, הייתי עולה תמימה, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. עמד יעקב אבינו, בכה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, עמדתי ונלחמתי, עבדתי אצל לבן, התמודדתי עם עשיו, עשיתי כל מה שעשיתי, המיטה שלי שלמה, י' ב' שבטים, שבטיה עדות לישראל, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. עמד משה רבנו, בכה לקדוש ברוך הוא, אמר לו, 40 שנה הייתי כסוס רץ לפני בני ישראל במדבר, 40 שנה עקות בדור ואומר, עם תועה לבבה, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לכל אבות העולם, ראיתם מה בני ישראל עשו, ראיתם איך בני ישראל התנהגו, עבדו עבודה זרה, שנאת חינם, שלוש עבירות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, עשו את כל הדברים הקשים, איך אני אסלח להם? הקדוש ברוך הוא היה בהחלטה חזקה, החלטה סופית, חס ושלום, להכחיד את עם ישראל, וחס ושלום שלא יישאר שריד ופליט בעם ישראל. ואז עמדה רחל ממנו, והלכה לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרה לו, ריבונו של עולם, אני אישה קטנה, אני כלום, אבל היה לי בעל, קראו לו יעקב אבינו, והוא אהב אותי אהבה גדולה, והוא רצה להתחתן איתי, והוא עשה הכל בשביל להתחתן איתי. 7 שנים היה מוכן לעבוד אצל לבן, הרמאי, השקרן, בשביל להתחתן איתי, ואהבה שלו הייתה אהבת אמת. וראיתי את אחותי לאה שרוצה מאוד את יעקב אבינו, ובוכה, והעיניים שלה מלאות בדמעות, והעיניים שלה תרודות, והעיניים שלה כבר נהיו חולניות מרוב דמעות, שפחדה ליפול בגורלו של עשיו. ולקחתי את בעלי, את יעקב, ומסרתי אותו בלב שלם לאחותי ללאה, ולא היה לי שום כתרוג ושום צער ושום שאלה כלפי הדבר. עשיתי את זה בלב שלם ובנפש חפצה, ומחלתי על כבודי. אז אתה, ריבון העולמים, אלוקים, שאין אצלך יצר טוב ויצרה, ואין אצלך נקמה, ואין אצלך מחשבות פרטיות, אתה מקפיד על עם ישראל, ואני, שהיה לי רצונות פרטיים ומחשבות אנושיות, ויתרתי על הכל ולא חשבתי על כלום בשביל אחותי, אתה לא תלמד מה שאני עשיתי, ואתה תרצה להכחיד את עם ישראל? מתי שרחל אמנו גמרה לומר את הדברים שלה, אמר לה הקדוש ברוך הוא,
קול ברמה נשמע נהי בחיתם אומרים, רחל מבכה על בניה, מענה לנחם על בניה, ואז הקדוש ברוך הוא מבטיח לרחל אימנו, ואומר הקדוש ברוך הוא לרחל אימנו, מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם, ויש תקווה לאחריתך נאום השם. שמה הקדוש ברוך הוא הוריד את החתימה ואת הגזרה להכחיד את עם ישראל, שחס ושלום עם ישראל יכחד, ושם הקדוש ברוך הוא החליט לשבור את העצים ואת האבנים ולהשאיר את עם ישראל חי וקיים, ולתת לעם ישראל צ'אנס שביום שיעשו תשובה הוא יבנה את בית השלישי והכל יחזור לאיתנו הראשון. כל יהודי ביום הזה, שהוא יום של מרמור גדול של כלל עם ישראל, שעם ישראל מדורי דורות ביום הזה ממורמרים, וכמו שאפלטון שהיה האיש החכם הגדול ביותר בעולם פגש את ירמיה הנביא על חומות ועל השברים של כותל המערבי, וראה אותו בוכה בכותל המערבי, ואמר אפלטון לירמיה, שמעתי שאתה איש חכם, מה אתה בוכה על אבנים שנשברו? אמר ירמיה לאפלטון, מי שלא בוכה על העבר לא יזכה לראות את העתיד. היום הזה שאנחנו מלאים במחשבות, היום הזה שאנחנו מלאים בירורים על המחלוקות והסנאות והחוסר אהבה אחד כלפי השני והרצונות העצמיים, ולאן הביאו אותנו ולאן לקחו אותנו ולאן עדיין מובילים אותנו. הרי דור שלא נבנה בית המקדש בזמנו כמו שנחרב בזמנו. השנה שאנחנו נמצאים בערב תשעה באב, ההרגשה האמיתית צריכה להיות כמו שהיום נחרב בית המקדש. מי שלא מרגיש את זה, אז הוא לא הבין את העומק, והוא לא יודע את העומק של תשעה באב. העומק של תשעה באב שהיום צריך להתאבל, כמו שהיום חס ושלום רואים את בית המקדש עולה בלהבות ונשרף. ככה צריך להרגיש. דור שלו נבנה בית המקדש בזמנו, בתקופתו, כמו שנחרב בתקופתו. מי שלא מתאבל על ירושלים לא יראה בשמחת ירושלים. אדם שלא מרגיש את הכאב של החורבן, הוא לא יראה את השמחה של החורבן. והיום הזה, שאנחנו יושבים וחושבים ומתעמקים על המילים החזקות והכבדות, בעלי משמעות ובעלי כובד של רחל אמנו, שרחל אמנו הכניע את אבות העולם, את אברהם שהוא רגל בכיסא הכבוד, את יצחק שהוא רגל בכיסא הכבוד, את יעקב שהוא רגל בכיסא הכבוד, את משה רבנו שעלה לשמיים להוריד את התורה הקדושה. רחל אמנו הכניע את כולם במה שאמרה להקדוש ברוך הוא. המילים האלה הם מילים חזקות שכל אחד מאיתנו צריך להיכנס ליום תשעה באב עם המילים האלה. המילים האלה הם הפוליסת ביטוח של עם ישראל שיבוא יום שיבנה בית המקדש. הרי הבטחה של הקדוש ברוך הוא היא יותר חזקה מהבטחה של בנק, של בן אדם או של כסף של אדם בכיס. זה הבטחה של הקדוש ברוך הוא, ושבו בנים לגבולם, שיבוא יום שעם ישראל ישוב לגבולו. מתי היום הזה יבוא? מתי שאנחנו נבין את הטעות הכללית שלנו שאלפיים שנה עדיין לא הבנו אותה. מתי שנבין את הטעות הזאת, אז יבוא המשיח. הימים האלה, היום הזה, תשעה באב, מתי שאנחנו נכנסים ליום הזה, יום שאסור להגיד שלום אחד לשני, יום שאסור להתקלח, יום שאסור ללבוש נעליים מאור, יום של המון איסורים יש בו, וכל היום הוא יום שצריך להיות רק מחשבות על החורבן, והתבוננות של תשובה, והתבוננות על המעשים שלנו, ומחשבות של קרבה להקדוש ברוך הוא. ביום הזה, אחד המחשבות החזקות שצריכים להיות לנו זה הצ'ק שהקדוש ברוך הוא נתן לרחל אמנו, החתימה, ההתחייבות של הקדוש ברוך הוא, ושבו בנים לגבולם. יש צ'ק,
יש התחייבות, יש התחייבות של הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו ששבו בנים לגבולם, לקיים את הצ'ק הזה ולהפדות אותו ולהוציא אותו לפועל, זה רק נשאר ביד שלנו. מתי שנשוב לגבולנו ונשוב למעשינו ונשוב לתשובה ונשוב לדרך השם, אז נזכה לראות את ירושלים בתפארתה, וירושלים שתיבנה לעתיד לבוא שהמשיח יבוא, היא תהיה ירושלים השלמה שלא יהיה חורבן עוד פעם ולא יהיה גלות עוד פעם, אלא זה יהיה זמן של בלעם מוות לנצח ומחה השם דמעה מעל כל פנים וחרפת עמו יסיר ויגמר כל הרע בעולם וכל העולם יהיה כולו ומלאה דעה את הארץ את השם, כל העולם כולו יהיה מלא רק בטוב ורק בנעימים ורק בחסד ובדברים קדושים ורוחניים. לכן כל אחד ואחד מאיתנו בדקות וברגעים האלה שהיום יורד ותשעה באב נכנס, והיום הזה הוא יום שכל דבר של שמחה אסור בו, כל דבר של מחשבה של עתיד, של תקווה, גם לחשוב על דברים של להרוויח או לחשוב על כסף, זה כסף לא טוב. כמו שהיה נהוג מימים ימימה במרוקו לומר שכסף שמרוויחים ביום תשעה באב זה נקרא כסף של איכה, כסף לא מבורך, כסף לא מוצלח, כסף שאין בו ברכה. הימים האלה אנחנו צריכים בשעות האלה שהערב יורד ותשעה באב נכנס והעצבות הגדולה בשמיים אופפת את כל השמיים והקדוש ברוך הוא נכנס לחדרים לא פשוטים בשמיים, שהחדרים האלה כתוב עליהם במסתרים תפקה נפשי, שבחדרים האלה הקדוש ברוך הוא בוכה, שבחדרים האלה הקדוש ברוך הוא מצטער, שבחדרים האלה הקדוש ברוך הוא מוריד דמעה על החורבן שאין לו בית ואין להקדוש ברוך הוא בית, והוא רואה את הצער של עם ישראל, כמה יהודים עוברים צרות קשות ביותר, כמה יהודים אין להם אוכל לאכול בבית, כמה יהודים יש להם קשיים איומים ונוראים, ועוד בתקופה הזאת שהמגפה קשה והפרנסה קשה והחורבן של הבית הוא גדול וכפול ומכופל, הוא חורבן כללי וחורבן פרטי וחורבן איום ונורא. הצ'ק שהקדוש ברוך הוא נתן לרחל אמנו ושבו בנים לגבולם הוא צ'ק חזק ביותר, ואנחנו צריכים להוציא אותו מהמרתפים ולהוציא אותו מהכספות ולהוציא אותו מהמקומות ששמורים בנפש שלנו ולנקות אותו ולרענן אותו ולשים אותו בראש גלי, לשים את זה מול העיניים שלנו, ושבו בנים לגבולם. ומתי הבנים ישובו לגבולם? מתי שעם ישראל יעשו תשובה אמיתית, יעשו תשובה וישבדו את ליבם להבינו שבשמיים, יעשו תשובה וידעו שהתורה אם היא לא נכנסת ללב של האדם זה על שלא ברכו בשמי בתחילה, זה תורה שלא משנה את המהות של האדם, זה תורה שיש בה שנאת חינם, זה תורה שאין בה אמת, זה תורה שלא מתקנת ולא משנה את הנפש של האדם. נקבל על עצמנו ללמוד תורה לשמה, ללמוד פסוק בתהילים לשמה, לשם שמיים, ללמוד פסוק בספר דברים לשמה, לשם שמיים, לחדש חידוש תורה בקדושה ובטהרה לכבודו יתברך, וכל מצווה שאנחנו עושים נקי, בלי מחלוקת, בלי ביקוחים, בלי פוליטיקות, בלי מחשבות, בלי כלום, אלא רק בתואר גדול להקדוש ברוך הוא, ככה אנחנו מחזקים את הצ'ק שנתן הקדוש ברוך הוא לרחל אמנו ושבו בנים לגבולם. בכניסת תשעה באב, אנחנו בהכנעת הלב, אנחנו באופן אישי שבורים שבר גדול שבעוונות הרבים בגלל המצב הבריאות שלנו לא יכולים לצום. וזה מצער אותנו ומכביד עלינו וגורם לנו גמת נפש גדולה ביותר. אבל ודאי הצום של הרבים והצום של כולם, הקדוש ברוך הוא יזכור אותנו גם לטובה וירחם עלינו גם ויושיע אותנו וימתק עלינו את הדין. ונזכה בעזרת השם כולנו לגאולה שלמה, ששנה הבאה נעמוד כולנו בבניין אריאל, בבניין בית המקדש, שמחים בשמחה גדולה.
ונראה את הכהנים בעבודתם ולוויים בדוכנם, ונזכה בעזרת השם לראות את הגדולה של הקדוש ברוך הוא, נראה את האור של הקדוש ברוך הוא. כך ניכנס ליום הזה של תשעה באב, נעורר את הצ'ק של רחל אמנו, ושבו בנים לגבולם. כל אחד בתחילת תשעה באב יזכור טוב מאוד את המדרש של רחל אמנו, והזכירה של המדרש של רחל אמנו מעורר רחמים בשמיים, מחזק בשמיים את מידת הרחמים, וכך נזכה לגאולה ולישועה. בבקשה צדיקים, תזכירו אותנו ביום תשעה באב, שהשם ירחם עלינו, שהשם ימתק עלינו את הדינים, שהקדוש ברוך הוא ימחה לנו שבעוונות הרבים לא צמים, אבל הלב שלנו שבור ובכאב, והלב שלנו שוטט בדם ומצטער צער גדול בחורבן הבית ובכאב, שגם בעוונות אין לנו זכות להצטער בצער שרבותינו הקדושים חיוו אותנו, שזה אחד מהצומות הקשים והחמורים של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יבנה בית המקדש במהרה בימינו, ונזכה כולנו לגאולה שלמה ולאור גדול. הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו שפע גדול, ותדעו צדיקים בתחילת הצום, כל מה שאנחנו עושים בתקופה, בשנים האחרונות, בשוב הישראל ובכלל עם ישראל, בלימוד של ספר דברים ובתורות הקדושות ובכל המעשים שעושים, אנחנו מקרבים את הגאולה. לא היה תקופה שקרבו בה את הגאולה בעשורים האחרונים כמו מה ששוב הישראל עושה בתקופה האחרונה. ושבו בנים לגבולם, את הצ'ק הזה שוב הישראל מעוררת אותו, הספר דברים מעורר את זה, הלימוד תורה מעוררת את זה, הלימוד היומי מעורר את זה, הדברי תורה שלומדים כולם בקדושה ובתורה מעורר את זה, וזה מתקרב והגאולה מתקרבת. יזכרו טוב טוב המילים שאנחנו אומרים, הגאולה מתקרבת, ואנחנו נמצאים בפתח של שבוע שבן דוד בא. כמו שאמרנו, זה יהיה עליות וירידות, יהיה עליות וירידות, ויהיה חוסר שקט וחוסר חוסר רגיעה עד שהמשיח יבוא, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימתק את הזמן, שיהיה משנה עיתים ומחליף את הזמנים. הקדוש ברוך הוא ישנה את העיתים, שהדברים הקשים יזוזו, ויחליף את הזמנים שדברים קלים יהיו, ובקלות ובטוב נזכה כולנו לגאולה, לבניין בית אריאל, לביאת משיח צדקנו. את המדרש של רחל אמנו, בבקשה צדיקים, נערער בו בזמן שאומרים את מגילת איכה, נערער בו בתחילת תשעה באב ובכל יום תשעה באב, והערעור הזה הוא רק יקרב את הגאולה ויקרב את הישועה. השם עוז דמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, ונזכה כולנו להיות בנחמה של אבלי ציון, ונזכה כולנו בעזרת השם לבנות ולהיות מהבונים של בית המקדש במהרה בימינו בגאולה שלמה. בשורות טובות, ברכה ושמחה והצלחה.